אני מדבר על תחרות לבנקים. אתה שמעת מישהו מראשי המפלגות מדבר על זה? עוד לא עושה. שידבר, שיגיד, רבותיי, שלושה בנקים במדינת ישראל אוחזים ב-75% נתח שוק. באמריקה הבנק הכי גדול 15% ועושים לו את המוות. 75%. מה, מישהו מהם לא יודע שהשוק הזה ריכוזי? מישהו לא יודע שאנחנו משלמים פה תשלומי יתר על מס מונופול או על חוסר תחרות, על היעדר תחרות? מישהו לא יודע? למה הם לא מדברים?